הדמי ניהול שאנחנו משלמים לקופה, זה בשביל שיחזיקו לנו את הקופה וינהלו את הקופה נכון לאורך זמן. איך אנחנו מוזילים את הדמי ניהול? קרן הפנסיה מורכבת משני גורמים. אחד זה חיסכון לגיל זקנה וביטוח. מה זה אומר? ביטוח, יש בו רכיב שנקרא אובדן כושר עבודה. במידה ואנחנו לא מסוגלים לעבוד כתוצאה ממחלה או תאונה, אנחנו מקבלים קצבה עד שאנחנו חוזרים למעגל העבודה. נושא של מקרה מוות, חס וחלילה, לא עלינו. זה אומר שהשארים שנשארו בחיים, שזה האישה והילדים, מקבלים קצבה חודשית. לאישה זה למשך כל החיים, ולילדים זה עד גיל 21. לגבי חיסכון זקנה, זה אומר קצבה לכל החיים, בגיל פרישה. למעשה, מכאן מגיעים הדמי ניהול של הקופה עצמה שבה אנחנו מבוטחים. אנחנו משלמים לקופה עצמה בשביל שיחזיקו לנו את הקופה וינהלו את הקופה נכון לאורך זמן. ואיך אנחנו מוזילים את הדמי ניהול? אנחנו עושים סקר שוק בנושא של כל קופות הפנסיה, ואז אנחנו בודקים איזו חברה יכולה לתת הדמי ניהול הכי נמוכים לצורך שלכם, ואיפה אתם יכולים להרוויח הכי הרבה גם מבחינת התשואות. מבחינת התשואות, איך אנחנו בודקים את זה? קיים אתר של משרד האוצר, לא לקחת שום נתונים משום חברת ביטוח. מה שאנחנו עושים, אנחנו פונים לאתר של משרד האוצר, ובמשרד האוצר מופיעים כל חברות הביטוח ובתי השקעות. שם אנחנו מוציאים את כל נושא התשואות, מה שעשתה כל חברה וחברה, ועושים השוואה ביחד. כל כמה שנים צריכים לבדוק שוב את התיק ולראות אם אנחנו נמצאים במקום הנכון. ואיך אנחנו יכולים לנסות להוזיל, ואם זה נכון להישאר באותה קופה? אנחנו בודקים את התשואות של אותה קופה בו אנחנו נמצאים. אם התשואות הן אכן גבוהות, אנחנו נתמקח שם באותה חברה, להוזיל ולהקטין שם את הדמי ניהול. במידה והתשואות הן לא רווחיות, אז אין ספק שכדאי לעבור לקופה אחרת ולבדוק איזה קופה יכולה לתת לנו את המענה הטוב יותר. באתר מדרג תמצאו סוכני ביטוח, ועוד אלפי בעלי מקצוע נוספים מדורגים לפי מאות אלפי ציונים של לקוחות קודמים.